ספר על הגגון. זה גגון מאלומיניום. כל הגגון הזה מאלומיניום. לא, אבל מאלומיניום. ומה זה הזכוכית? זה התזת חול? הזכוכית זה סטיק דקור עשה לנו את זה. תזת חול. חברת סטיק דקור עשתה לנו את זה. בוא תצלם את הפרגים פה ותצלם שם איך שכיסינו את הפרחים ואת הכל. פה זה עוד בתהליך של עבודה. כאן עוד לא סיימנו. תראה את הפרגים פה, תראה את הפרגים, כל הפרחים, כל העלים, עבודת יד מאלומיניום.